Jaron. Quanti vol dopo? Che lo יום כיפור שנת 2010. שרון משתדל לצום. שרון החליט שהוא רוצה להתגלגל על האבנים בחצר וחתך את כל הפרצוף שלו. אני אצלם לך את הפרצוף אחרי שירד לך דם מהפרצוף. לא נוגעים עם האוכל. הנה, בוא נצלם אותך מהצד היפה יותר. לאמא זה לא עוזר.